היי רות, חכי שנייה, לאן את רצה בצהריים? ממי את בורחת יפהפייה? אין שום אדם לא רודף אחרייך. שלום לכולם ותודה שבאתם. לפני שנתחיל, אני רוצה להגיד כמה מילים. שבי, אני אסתדר. יורי למד איתנו בשכבה, ובשנה שעברה לקה בלוקמיה. יורי התגבר בהתחלה והתאושש מהמחלה, אך היא חזרה שוב, והפעם החלימה אותה. יהו, שם של מלאך ושם של דוד. שני כתרים נפצו על ראשך, החומר והרוח ניצחה. כי מה החוכמה? כל אותיות שמך נעימות קריאה, כל התנועות של רוח שקטה וסוערת, ובעיקר חולפת בינינו כמו נוגעת, מלטפת ולעיתים מטלטלת. אנחנו, מגמת משפט עברי, מקדישים את ההפקה שלנו לך, הנער השמח, המוקף חברים רבים, בעל חוש ההומור האינסופי. שאת תמיד אופטימי, יהו. ושטמות בית לחם פוסעות להן גיבורות ההפקה נעמי ורות. רגע, מה בקשר לאלימלך, למחלון ולכיליון? הם לא נחשבים, הם ירדו מן הארץ, נפולת של נמושות. רגע, מה בקשר עם בועז? הרי בלעדיו אין סיפור. אם כבר, בלעדי אלמוני פלמוני אין סיפור, כי אז לא הייתה חתונה. היי, ומה איתי? אותי שכחתם, אה? קצת. אני אורפה, אחותה של רות. אני חזרתי למואב. נפטרתי מהסאגה הדביקה הזו. לקט שכחה ופאה. זה לא בשבילי. בת מלך אני. היהדות הזאת מדכאת אותי. אני רוצה שמחה, שירים, ריקודים. וזה מה שתקבלי. יעלו ויבואו תלמידי משפט עברי בהפקה רות ומגילה. שימו אחי אספר על רות
השדות של בית לחם, יצאה לחפש עבודה. אדון בועז חקלאי רחב שכם, ראה אותה בצרתה. אז תן לה כתף, אוזן קשבת, כי רק לך משהו לצידה. תן לה כתף, אוזן קשבת, כי טוענת החיים לא בשבילה. לילה אחד על הגורן, בועז נרדם עם הטל, נכנסה אליו רות על ציפורן, ונשקה לראשו המטולטל. מה שם קרה לו ידוע, את זה הסופר לא כותב, אך אפשר להמר על בטוח, היא מצאה שם יותר מקטר. אז תן לה כתף, אוזן קשבת, היא רק צריכה מישהו לצידה. תן לה כתף, אוזן קשבת, היא טוענת החיים כבר בשבילה. נעמי, לאן פנייך? לשוב לארץ יהודה, לביתי ולבני עמי אשר בבית לחם. אתן חייבות להבין שאין לי מה לחפש יותר בשדה מואב. מה זאת אומרת? אנחנו המשפחה שלך. שוב לאישה לבית אמה, יעשה אדוני עמכן חסד, כאשר עשיתם עם בניי המתים ועמדי. ייתן אדוני לכם ומצאנה מנוחה. נסו לגברים והקימו משפחה חדשה. איתך נשוב לאמץ. כן, ביחד נלך, לא ניפרד. שובנה בנותיי, למה תלכנה עמי? העוד לי בנים במאי? והיו לכם לאנשים? אנחנו באות איתך וזהו. שובנה בנותיי, לכנה. מה אני אעשה? אלך איתם לבית לחם או שאני אחזור למואב, לבית שלי? טוב, אין מצב שאני הולכת לבית לחם על העקבים האלה. תחזור למואב. כאשר למואב. ביי, מתוקה. אני לא חוזרת. הנה עורפה, שבה אל עמה, ואל אלוהיה. עשי כמה. עמי, אלוהי, אל תפצירי בי לעוזבך, כי לאשר תלכי, אלך, ובאשר תליני, אלין. עמך עמי ואלוהיך אלוהי, באשר תמותי אמות ושם אקבר. טוב, בסדר. כה יעשה לי אדוני וכה יוסיף, כי המוות יפריד ביני ובינך. וואי, איזה קפצייה, ממש דבק. טוב, יודעת מה? בואי, דרך ארוכה לפנינו. נראה אם בסופה תגידי, עמך עמי, אלוהיך אלוהי. נלמד בדרך הלכות גרים, ואז תביני שקשים גרים לישראל כשפה אחת. בואי. All the pain of yesterday, I know my kingdom awaits. One day forgiven my mistakes. I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming. ירדנו למואב, כן, כי היה רעב, בבית לחם אין מה לאכול. יש שם אחות גדול, מחמי, אלוהיך אלוהי, כולי בעי, עזבי אותך שטויות, אני באה איתך, ביי. האנשים כאן מדברים, כבר אין רב, הגיע הזמן לחזור בבית במואב. עברנו הרבה אחרון, אין לי בנים, אין לי בעל ואין לי שום הון. מה אני אעשה? אני אלמנה, אני בודדה. יש לך אותי, אז תביאי, נשמה. מי נראה לך שאת? כולה מאביה, תשיגי לך בעל, אחרת מה את שווה? I'm coming home, tell the world that I'm coming
אלימלך, ככה עושים, קצת קשה, יש רע ויורדים מן הארץ, מילא לארצות הברית, אבל למואב. אתה יודע משהו? אתה ממש חבר. ארצות הברית הייתה בחירה הרבה יותר טובה. נורא מצחיק. אתה היית הנשיא. אתה היית אמור להיות הדוגמה. ובמקום זה, ברחת מן הארץ. דווקא בגלל שאני הייתי הנשיא. אני ידעתי. כולם היו באים אליי לבקש עזרה. זה בקופתו וזה בקופיפו. זה בקופתו וזה בקופיפו. הלכות ארץ ישראל, למדת? מה? נו, הייתי עסוק בפוליטיקה. אתה יודע איך זה פריימריז, זה רוב התקשורת. אין יוצאים מארץ ישראל לחוץ לארץ, אלא הם עמדו שעתיים בסלע. מה אתה חופר? מה אתה רוצה? סלע. בוא, אני אסביר לך. לא יורדים מן הארץ, אלא הם ברעב כל כך גדול, עד כדי כך, שאפילו שעתיים חיכים עומדים בסלע. מה, כבר הגיע? גנזי. את נעמי שלך, שאלת אם היא רוצה לרדת מן הארץ? גם אותנו לא שאל. איתכם בחלום וכיליון אני בכלל לא מדבר. אתם התחתנתם עם מואביות, בעוד שאני בתורה שלי כתבתי לא יבוא מואבי ועמוני, בקהל אדוני גם דור אסירים. אתם לא זוכרים את קבלת הפנים שעשו לכם המואבים בצאתכם ממצרים? אתם לא זוכרים את בלעם שנזכר על ידי בלק לקלל אתכם? זוכרים, אבל העולם השתנה, ואתה לא מעודכן. רחמים במשנה אמרו מואבי ולא מואבי. רק זכרים נעשו עלינו. ברכבות, מותרות. אבל... ניצחו לי בניי. לא בשמיים היא, זוכר? אני חוזר על השאלה, כן? שנאמר, הוא אומר לצאת, כלומר לרדת מן הארץ, והיא אומרת שלא לצאת, כופין אותו שלא לצאת, ואם יצא, וייתן כתובה. אני לא מבינה למה אתה כל כך כועס עליי. אברהם ירד מן הארץ בגלל רעב? ירד. אני לא זוכר שהוא שאל את שרה, אני מסכימה. לא שאל. יעקב ירד מן הארץ בגלל רעב? ירד. I raise my case. אני הקטן שבקטנים, לעומת אבות האומה. וחוץ מזה, מעל יצא מתוק. אמא נעמי שבה לארץ ישראל, ויחד איתה אשתי העוברות. ומשם היא הכירה את בועז. אז זאת נעמי, אשת אלימלך? פתאום כבר לא יותר טובה מבית לחם. קחי, נעמי, אני מלאה הלכתי, וריקה משיבני אדוני. אל תקראי לי נעמי, קראי לי מרה. חס וחלילה. כלי נשיפה ומיתרים סובבים בחלומי, שרים שירי תהילה לה. זו הפרוסה האחרונה שלנו. מה עושים? את זוכרת שלימדתי אותך בדרך מצוות לקט שכחה ופאה? תשמעי, אנחנו עניות, ויש לי קרוב שיש לו שדה. לכי ללקט בשדה שלו שיבולים, ונוכל לאכול לחם. מי זה הקרוב שלך? בועז, ממשפחתו של בעלי אלימלך. נחמד? רות, עמך עמי אלוהיך אלוהי, זוכרת? את חנה השדה, ועל כתב השיבולים. אולי נמצא חן בעיניו. לכי, בקי.
אתה מתכוון לאלמנתו של מחלון? אלמנה, אבל עדיין מואביה. תראו, איזה צנועה היא. לא נדחפת, לא מפטפטת עם כל הקוצרים, עם כל הנשים. תראו, הנה היא מלגת מן ההפקר, ולא בין העומרים, כמו כל הנשים. הנה היא משרשרת כליה, ואינה מסלקת אותה, כמו כל הנשים. אני חייב לדבר איתה. זהו, הלך עליו, התאהב האיש! זה מה שקורה עם כל הזרים האלה. מתאהבים בהם, מתחתנים איתם, מוכרים להם בתים, ממש למתוחה אחת שלמה. אבל אתה חייב להודות, הם עובדים טוב. תסתכל על רות. התחילה ללקט בבוקר ולא עשתה הפסקה עד עכשיו. וכמה כבר אתה עשית? פעם פיפי, פעם סדיס, פעם מים. אוהב זרים שכמוך. על מה תכן? נראה סיפרו לי שעתות, ושבאתם נאומים משדה מואב. כן, אדוני. אני מבקש ממך, לדבוק בנערות. תרחקי מהנערים, ממאגם ומלאגם. אם תצמאי, ושתית. רגע, צמאה, אני כבר מביא לך מים. כל כך טורח סביבי, מדוע מצאתי חן בעיניך, ואני נוכריה? שמו עשתה לה כנפיים בבית לחם, והלכתך אחרי נעמי, ועזבת את ארצך, ואת מולדתך, ואת בית אביך, והצטרפת לה שלא הכרת אותו. כל הכבוד לך. אני ראויה להיות אמתך. חס וחלילה, אמה, ראויה את להיות אחת מהאמהות. שרה, רבקה, רחל ולאה, נעמי לימדה אותי. בואי נוחי, את מלקטת המון שעות. יכולים משהו. מיכאל! לא, תודה, אני אלרגית לגלוטן. מיכאל! תודה, אדוני רב חסד. איך קוראים לך? בועז, גם אני ממשפחת אלימלך. אנחנו קרובי משפחה. זה בית לחם סטייל. לחם סטייל. אני סבתא רבא של בן ישי דוד המלך. הלכתי עם נעמי לאחר מותו של אלימלך. הייתי עשירה בבית אמי, בכל ימיי קרוביי מתו ונשארתי עם כלותיי. בחיים לא הייתי לצד אישה כל כך יפה, עד שפגשתי את אהובתי רות המואביה. התחתנתי עם רות כאוהב גרים, אנוכי בעורפה נפעל לכיליון שהוא אחי. אני נישאתי לנעמי, אהבת חיי עד סוף ימיי. הפניתי עורף לנעמי, וחזרתי לבית אמי. שם הייתי לבדי בלי אחותי. כולם בבית לחם סטייל. לחם סטייל. זה בית לחם סטייל. לחם סטייל. תנו בקצב של בית לחם סטייל. תנו בקצב. כולם בבית לחם סטייל. לחם סטייל. זה בית לחם סטייל. לחם סטייל. תנו בקצב של בית לחם סטייל. תנו בקצב של בית לחם סטייל. איזה יופי, אני רואה שיש לנו אוכל לחודש. איפה היית? מה עשית? רגע. ניקטתי בשדה של בועז, הקרוב שלך. הוא היה ממש נחמד אליי. נחמד את אומרת. למה נדמה לי שאת זוממת משהו? כי אני זוממת משהו. תקשיבי. היום בלילה בועז זורק את השעורים בגורן. התרחצי, התדברי, התבשמי, תלבשי את השמלה יפה. איפה היא? שמתי אותה בצרור שהבאנו ממואב. חפשי. הנה היא.
אומייגאד. זה יהיה ממש פרפקט, פרפקט. דרך אגב, איך אומרים במואבית פרפקט? פרפקט, מילה אוניברסלית. אבל רגע, מה פתאום בלילה? אני והוא לבד, או שאני מנסה להתחיל איתו? זה מזכיר לי משהו עמום כזה על תמר ויהודה, אבל לא משנה. את תעשי מה שאני אומרת לך. באשר תלכי אליה, זוכרת? ממתי ישר מתחילה עם גבר? אפילו המואביות לא עושות. אני לא בטוחה, ההיסטוריה הוכיחה שאת טועה. את עושה עונה הדברים, לא להזכיר לגר את עברו. עזבי אותי עכשיו מהלכות גרים, תקשיבי. זו התוכנית. בא זורק הסעורים, לאחר מכן הוא אוכל ושותה, ואז הוא הולך לישון בגורן. את תחכי, בשקט בשקט, עד שהוא יירדם, ותשכבי למרגלותיו. למרגלותיו? ליד הרגליים שלו. ותזרמי. בואי עכשיו למסע להתחיל איתו, את יודעת, מואביה, פורטן, אין נרדפות. מתוקה, כבר אינך מואביה. מתגייר. גיור כהלכה? כן, את גר צדק. אומרת שבדרך ממואב לביתכם למדנו הלכות גרים? אז מה את אומרת? אמרתי 2 משפטים, למדתי כמה הלכות, ואני יהודייה? כן. בשביל להיות מואבי צריך ללמוד שנה אצל הרבנים המואבים, ואז יש בחינות, ורק מי שעובר הופך להיות מואבי. ממש קשה. קדימה, אין זמן, להתקלח, להתארגן, אני מחכה לך. באמת? אני אף פעם לא הבנתי את ההבדל בין גר צדק וגר תושב. אבל הסבירי. כן, בוודאי. גר תושב הוא אדם שעולה לארץ ישראל, והוא מתחייב לעשות ברית מילה ולקיים 7 מצוות נוח. הוא לא חייב לקבל עליו את כל מצוות הדת היהודית. אז זה אומר שהוא יכול לעבוד בשבת? כן, וגם לאכול נבלות, אבל בניגוד אליו, גר צדק הוא אדם שבא לחסות תחת כנפי השכינה, ועליו לקיים את כל מצוות הדת היהודית. אז מספיק שמישהו יעשה ברית מילה, ויגיד שהוא רוצה להצטרף לדת היהודית וזהו? הוא יהודי? לא בדיוק, הוא צריך גם לטבול, וכשהיה קיים בית המקדש, גם להעלות קורבן. רות כלתי, גר צדק או גר תושב? רות היא גר צדק. היא באה לדת היהודית והצטרפה אליה בלי שום אינטרס. אז למה הוא מוטרד? אני מוטרד מהרב הזה, הנגר הזה, שלמה עמר. הרב אשכנזי? לאיזה אשכנזי? לא שומע, עמר. נו, מה הוא מטריד אותך? הוא רוצה לפסול את כל הגרים שגייר הרב דרוקמן. הוא לא כל כך הבין את רוח התורה שלו. הוא דורש שכל גר ימלא את כל מצוות הדת היהודית. אתה מילאת את כל מצוות הדת היהודית? מצטער, אבל לא ממש. נו, ואתה לא יהודי? ברור שאני יהודי. עזוב, הוא עושה ממש חילול השם. אני צריכה לחשוב. קובי, תראה בסוף ההצגה. ששואל את עצמי מי אני? אני קצת ספרדי, קצת אשכנזי,
ישראלי, טיפ-טיפה גלותי. אני אולי דתי ואולי חילוני, אבל ביני לביני אני יהודי, וזה יהודי. לא טוב יותר מהאחר, לא יותר, פשוט יהודי. She's nothing like a girl you've ever seen before. Nothing you can compare to your neighborhood. I'm trying to find the words to describe this girl without being disrespectful. The way that booty moving, I can't take no more. Had to stop what I'm doing so I can pull her close. I'm trying to find the words to describe this girl without being disrespectful. מה זה? מי זה? מי את? אני רות, זוכר? מהשדה. נעמי אמרה לי שאתה הגואל שלי. לא הבנתי את זה, זה אמרה לי לזרום. ברוכה את לאדוני, את עושה עמי חסד. אתה בטוח? כן. הוא אומר. אבל יש בעיה. והיא אומרת. ידעתי, חיי נוכריה. ומשם העניינים עלולים להידרדר. את חייבת להכניס את זה בכל משפט? אני מכניסה את זה בכל משפט? אתה עושה את זה. אני כל הזמן מזכיר שאת נוכריה. ומה עם הקטע הזה שבחרת דווקא בי? מה, זה לא בסדר שבחרתי בך? פשוט זה קצת חשוד שבחרת בזקן כמוני ולא בבחורים הצעירים. פשוט יש גואל שהוא קרוב יותר ממני ומשפחתך. אבל אני רוצה שאתה תהיה הגואל שלי. אגש מחר ובקש ממנו לוותר על זכויותיו ולשאת אותך לאישה. באמת אתה עושה את זה בשבילי? זה הכל בשבילך. אני פה כבר הרבה זמן, אני צריכה ללכת. תלכי ביתי. אז כל הדבר שלא קרה לי עוד מיד המתחיל להתקרב אליי או שאת מתחילה אני פתאום וליבי בוערת אש לגופי אני מתרגש
בוא, שלילי. אני רוצה לדבר איתך. חצף עליו? אני צריך עוד 10 אנשים מזקני העיר. אחד, 2, 3, 4. יש לי 4 עדים. אני צריך עוד 6 עדים למניין שלי. ענונה, מהקהל בבקשה. באמת עלו, מישהו שעלה. יאללה. לא יופי. יש לי מניין עדים. אתה זוכר את חלקת השדה שהייתה שייכת לאחינו אלימלך שמת במואב ואשתו נעמי שבה משם? בטח שאני זוכרת. שייכת עכשיו לשמוליק מהמועצה, קנה אותה מאלימלך לפני שזה ירד למואב. האם אתה מוכן לקנות את השדה ולקנות אותו כדי להקים את שם המת על נחלתו? כי אם אתה לא רוצה, אני מוכן לגאול את השדה. אני לא כל כך יכול לגאול את השדה. את השדה, פירושו לגאול את רות. אשתי תרצח אותי אם אני אביא לה עוד אישה הביתה. אז בואו נעשה את הטקס. תזכיר לי את הטקס? אתה צריך ללחוץ לו את הנעל. נכון. אוקיי. יאללה. בבקשה. אבל נעליי. יש לי אשתי קטע משרד הזין. וואלה. עדים אתם היום. כי קניתי את כל אשר לאלימלך, ואת כל אשר לכיליון, ולמחלון מיד נעמי. ואת רות המואביה, אשת מחלון, קניתי לי לאישה. להקים שם המת על נחלתו. ולא ייכרת שם המת. מי אחיו ומשאר מקומו. עדים אתם היום. עדים, עדים. תודה רבה. ניתן לנו לך, את האישה הבאה שלך, כרחל וכלאה. אשר בנו שתיהן את בית ישראל. והיא בתך כפרץ, אשר ילדה תמר ויהודה. תודה רבה. ולרדת. הלו, ביי ביי. גאולה, הו גאולה, משקיע אותי עכשיו נשמה, נשים אין מילים, הם מים חיים, או גאולה, אהבה בינינו תתעצם ותהפוך להיות שתיקה גדולה. מעיין פלט אליי נחל, בוח נהר לתוך הים שלה, הגוף שלה,
נולד לנעמי? לנעמי? תזרמי, תזרמי. כל ההפקה הזו אני רק זורמת. אין בכלל. טוב, בואי ביחד. 3, 4, עובד. מה עובד? עובד, אדוני. בסדר, שיעבוד. מה קורה? מה אתה רואה? יאללה, תרצה מתוק. אבל לא הבנתי מה היה בטקס. הוא מגאולה. זה לא מה שידריע אותך. גם אני לא מבין. נסגר מעגל. איזה מעגל? פרץ נולד לתמר כנענית מיהודה, בנו של יעקב. פרץ הוליד את חצרון. וחצרון הוליד את רם. ורם הוליד את עמינדב. ועמינדב הוליד את סלמון. וסלמון הוליד את בועז. ובועז הוליד את עובד. ועובד הוליד את ישי. וישי הוליד את דוד, דוד המלך. שמעתי שדוד הנים אקורד פלאים לאלוהים, ושאתה שונא תווים ידוע. אקורד עגום ומסתורי, מינור נופל, מז'ור ממריא, ומלך מבולבל שם, הללויה. הללויה, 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 הללויה. אני זוכר לפני שנים לחשת לי מה קורה בפנים, אבל עכשיו המעבר ואיך הייתי פעם נע בתוך תוכך עם היונה, ואיך נשמנו יחד, הללויה, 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 וגם אם דבר האל צדק, האהבה עזרה לי רק לשלוף לפני כל אקדוחן פרוע. לא שיר תלונה, אני לך שר, לא שיר צליין, קדוש מואר, רק שיר שבור וקר של הללויה. מתכבדת להזמין לבמה את שירלי באלמוג ולהיות לגבת שפת עברית. אני מודה לאריאל ברמוטאי ואהרון שעזרו לנו. The more I see, the less I know, the more I like to live.